8:05 עכשיו, בבוקר, 8:05 AM. בכל אופן, אנחנו אחד לריבו, כל אחד פה מייצג ריבו מעם ישראל. סך הכל אנחנו 60 ריבו אנשים שנכנסים עכשיו ביחד להר הבית, יש לזה משמעות, 60 ביחד. פעם ראשונה מוזמן לבוא לכאן. אני אוהב את איך שאמורים לתוך שתי מתנות שאין ארבע, מתנה ראשונה לקרן צפונית, מתנה שנייה לקרן מערבית דרומית. אין הסבר על הדברים האלה? הקורבנות בוצע, חיים יסביר, They would haggle a bit for prices, you know, as they do in Mahmoud. As you can tell, we have very restricted, we have very limited freedom here. זה כל הכהנים שנמצאים בהזרה, נכנסים להיכל להשתחוות, That's just for herbs. וכל אחד עולה לראש המזבח להביא את הגחלים בימינו. הכהן הם צריכה לספר את הגחלים במזבח אחריו. עכשיו הזה שאנשים מגיעים לפה, רוצים לנוח קצת, תלוי את כל בית הרגל. הם כבר לא קבוצה? הקבוצה, הם לא הקבוצה. תקדם בבקשה, יבן. לא לדחוף. לא, אני אצא לך, אל תדחוף אותי. לא להרים יד עליי. אני מתקדם. הנה, אתה רואה שאנחנו באותו... אנשי כרמל לא עושים בעיה. מקום מוקלט. עכשיו זה מתועד. כן? אתה עושה היסטוריה עכשיו. זה. An Heiligstenplatz im Judentum. יאללה חבר'ה, תקדם בבקשה. This is also where the foundation stone is. This is where the Aron used to be. The after the arches, that's basically like a little bit further in. That's where the Israel Hashim or the women's section of the חבר'ה, כולם מפה, כולם. This has absolutely nothing to do with ככה תמינו בבקשה. נתקדם עם הקבוצה, נתקדם. really get lost. אין רק גוש התשע. ראית את הירידה שרון קודם? one more. לא הבנתי. אם נגיד שצודק צלמן יהיה מה שיהיה, יש לנו גמרא מפורשת. ואותה צריך להצליח.
הרב דב ליאור הולך עם מהלך אחר. הוא אומר שכיוון שנתנו ל-40. Twice in last year, but yes, לא היה אפשרות לעבור מפה, אז כן, אבל גם הרב דב ליאור בעצמו. ככה אני מבין את השיטה. פעם ראשונה? מי שפה פעם ראשונה, אז אני גם אולי קצת להעביר לו הרבה בדיוק, אני רוצה באמת המקום פה זה נועד להיות עם הקדוש ברוך הוא. מה שאנחנו רואים פה באמת בדרך שטח ההרחבה של הר הבית. הר הבית של היום הוא כמעט 500 מטר גודל, שזה הרבה יותר מ-500 ברור שאני עם קבוצה. הר הבית אני רוצה להנציח את הדבר הזה. עם הקבוצה. אתה כל הזמן מוציא אותי מהקבוצה כביכול. קדם לקבוצה. הנה, אתה רואה שהקבוצה באה לכאן. אני לא מטומטם, כמו שאתה חושב. צד בפנים זה מקום שנקרא אורוות שלמה, חפרו אותו במשך 3 יממות, חפרו את כל המקום הזה והוציאו פה 400 משאיות. חבר'ה, קדמו לקבוצה בבקשה. תגבו. we are saying that the תקנות ומקווה ונעליים נוצאות נדר. No, realize sometimes people איפה? סליחה, אולי נוכל לעצור ליד הדבר הלבן הזה? תדבר עם השותפים? לא. אני מסכים. כי אחת מהקבוצות ראיתי שעצרה שם. אני אומר לך, אני מסכים. אתה מסכים עם זה? אני מסכים. כמו שאחת הקבוצות עצרה ליד הדבר הזה, הלבן הזה, אז תרשה לנו לעצור. זה 2 דקות. הנה פה, זה. מה, לא, זה מה שביקשתי. מה? מה מוסיף לך לעצור ליד הבודקמה? פעם אחת עצרנו. אז מה הבא הסיפור? שמאלה מאיתנו והמדרגות שם, מי שרואה, יש שם 25 מדרגות. חבר'ה, תמצאו את הקבוצה. בערך הגובה שלהם זה כמו ה-15 מדרגות שהיו בתקופה. 15 מעלות, שעליהם הלווים היו אומרים שירה בפליחת בזמן. בזמן שהפחת העבודה צמצמו את הקבוצה, תהיו באמצע. כל הזמן אתם אומרים את זה? חג שמח. בוקר טוב, חג שמח. הלאה. בחג לא צריך למהר כל. מסכימים? אין לחץ, אין לחץ. עכשיו אתם מבינים. בעיקר בחגים. בעיקר בחגי ישראל.
אתה רואה איזה נינוחות יפה. זה מה שנקרא נינוחות מענה. אנחנו לפעמים בדילמה, למה? בוא נתקדם בבקשה לקבוצה. אז נוכל לעצור ליד שער המזרח. כן, יש. לך תתקדם קדימה. פעם קודמת שקרה, זה נגמר בזה שנעצרנו כולנו. כולם נעצרו? יודעים, אבל כאילו באו באמת זה קרה, זה נעצרנו ככה מאוחר. זה המקום של 15 מערכות. סליחה. סליחה. שהמנורה והשולחן, מזבח הקטורת, באמצע כיפת הזהב, ארון הברית. ברגלים כל ישראל היו באים לעזרה, והפעמים היחידות בשנה שהיו פותחים את הפרוכת של קודש הקודשים, למה לא עד זה? היו רואים את ארון הברית ואת הכרובים ואת השכינה ששורה בין הכרובים. למה היום לא לעבוד לפני הסדר, לא לעבוד. המזבח עומד איפה שהבאדם עם החולצה הכחולה והאדומה, טיפה שמאלה, זה המקום של המזבח. הקשתות זה המקום של שער ניקנור, מכיר את הסיפור, ניקנור רבית השערים. יש סיבה לזה? למה אתה לא מקדם? אני אזרח, למה אתה לא מקדם? חשוב לפי שיגידו להזדרז. צריכים להתקדם, כי אנחנו חוזרים, צריך להמשיך להתקדם. תחת המדרגות עמדה איזה קשיש, ולמעלה זה במזבח. כן. יאללה חבר'ה, ממשיכים להתקדם. אפשר תמונה? אם אנחנו ממשיכים... תחק ממנה. אל תקרב לשוטר. לא, אני לא אכנס למרחב שלנו. כן, אל תקרב אליה. לא, היא פשוט באה אליי, פתאום נכנסה אליי ולא ראיתי את זה. נשבע לך. תן לה את התמונה... אוקיי, השוטרים דוחפים אותי. כל מי שעוד בפעם הראשונה, בוודאי שדמות טובה לקרב. יאללה חברים. תן לצלם, אחרי זה תעמוד פה, אתה עושה פה... לא, אתה גורם בעיה. תבקש סליחה, אני יהודי כמוך. אני יודע, רק תן לנו... אני יהודי, בסדר, תבקש סליחה ותראה שאני אעזור לך. סליחה, בסדר. לא, אנחנו לא עולים. אח שלי, זהו, עבר הזמן, בוא נמשיך. אפשר עוד מקום. אפשר עוד מקום כאן לעצור לצלם. אתה רוצה לצלם? תן לצלם פה. יש, מתחת הקשתות. יאללה, להתקדם בבקשה. אין בעיה לרדת. לא לגעת בי. רד למטה? רד למטה, למטה, פה. הכל טוב, צלם כמה שאתה רוצה. רד למטה. תכניס את זה לתוך הפה וזהו. באמת, הגזמת. לא. מתחתם היו 15 מזל. יאללה, אח שלי, ממשיכים. לא, כשממשיכים, ממשיכים. אל תלחץ יותר מדי, בסדר? מה קורה, צבי? הכל בסדר. לא שאלתי אותך שום דבר. אתה גורם לו לצחוק, יופי, ומי? לך, אני שמחה שאתה צוחק. לא. תיזהר, אני אגיד לך מתי שבירת העומר. לא, תראי, אני אצלם כל הסיור. מתי שבירת העומר? מתי מתחילים שבירת העומר? מה אני מצלם כל כך הרבה? אני תמיד מצלם. את רואה, בגלל איך נכנס לפריים. מה? חבר'ה, אתם תמשיכו להתקדם. בסדר, תמשיך להתקדם. בסדר, אין בעיה, עכשיו הבנתי אותך, בוא נמשיך, תודה. זה מה שאתה רוצה? תמשיך להתקדם גם אתה. בוא נמשיך, תודה. כולם מתקדמים. תמשיך להתקדם. שאל תצעק, תירגע. תמשיך להתקדם. אוקיי, תירגע. אח שלי, בוא נגיד ביחד כל הלילה. לא, מה, עכשיו הוא מתחיל עם עצבים. תמשיך להתקדם. בוא היינו בלילה, היה איתנו. היית בלילה או לא? כן, אבל אל תדבר עליי ככה כמו כלב, בסדר? אני לא כלב. אוקיי. אחי.
אבל שומע? אוי, סליחה. בכוונה עשית. חלאס, צא מקדימה. תקדם לשם, חלאס. מה אתה נדבקת לנו פה? תראה, תקדם לשם. אין בעיות. הלו, איפה? טוב, עכשיו עוצרים פה, נכון? לא, ממשיכים. למה, כי אין זמן? יש עוד קבוצות ועוד מלא אנשים. עושים ישיבה על שם יצחק אימא שנמצא, עושים פה בית מדרש. פה בדרך כלל עושים עצירה. הריצו אותם. תצאנו כמה שיותר, בסדר? כן, הבנתי. קדימה. אפשר לראות את זה? צריכים להתקדם בבקשה. ממשיכים קדימה. תלך לפה, תוכל לראות את זה. סלאם אחי. תמשיך. למה הם סוגרים לנו? כן. אמרו שהמשיח יבוא, אז כל הקירות יתפתחו. לא, אחד עובד שאם הוא יבוא מישהו יעצור אותה. לא, דו, שמו עכשיו אנחנו יוצאים שוב תחום הר הבית המקורי, יש פה הרחבת צפון. הר הבית הוא גדול היום 2.5 מהר הבית המקורי. חברי שעה זה פה. מוביל תפילה. حسن زغلول حسن مجمد طيب حاله وين هذا תקלתי מוביל ברוב המוסלמי, איפה תשחק על הגג? לא, זה לא כתוב, יש פה בית ספר והחתך לבית ספר הם עושים לשחק בחוץ זה פה את בית ספר שם, בטח זה בית ספר זה הכוונה. אני אחזור לזה, חייבים להסתכל לכיוון המכונה שם, שער השבטים, אם תצאו מהשער, תצאו מהר הבית של הרב המוסלמי. אתם תצאו בקניון תראו את שער הראיות. מלבד צנחנים נכנסו במלחמת ששת הימים, את הסיפור בשער הראיות, אוטובוס בוער, והם נכנסו ישר שמאלה, ישר להר הבית. מוטה גור מכריז בקשר את הקריאה, הר הבית בידינו, תחנות, מי זוכר את זה? תחנות תלמיד כאן תלמיד, הר הבית בידינו. עושים את דגל ישראל לכיפת הזהב, פה המקדש, על כיפת הזהב, עושים מזדן ניצחון בהר הבית, שאתה פעם את עצמך אחריו צבי דבר הגורן, הספיקו להגיע לכות. היה כמה שעות, הם עמדו פה, הם עשו מזדן ניצחון,
הם גם נחו פה, יש לי תמונה בבית שאנשים אסור להביא פה עזרה באחד אחד. יושבים נחים, אחר כך הם ירדו לכותל ועשו שם את הטקס. למה ירדו לכותל? למה? כדי שיהיה לנו גם קצת... לא, אפשר רצו גם להשאיר בשבילנו קצת זכויות. גם רצו פיתוי של הכותל, אנחנו לא להגיע לכותל, שמע, הכותל. שמע, אני נמצא פה. אבא שלי המילואימניק. מה זה? ממש מגיע לביל... ממש מגיע מפעלים שהם היו הכי נפשיים. לא! זה כמו שנשאל לנו לפני 400 שנה, לא עלו כל עם ישראל לארץ ישראל וכלום יודעים. הם הגיעו מפה, הביאו את הבליב, מה עכשיו השבטים? אבא, בוא אני אסביר לך מה, זה השער של הארץ פה. יש לכם הרבה שאלות כזה כיף, בסדר. באיזשהו מקום בצפון אוסרים? תניחו לנו לעצור בצפון באיזשהו מקום? מבחינה גיאוגרפית אתה עכשיו נמצא בצפון, לא, לכיוון צפון. הכוונה ליד המדרגות האלה. נדבר במזרח. חזרנו למערת המכפלה, לכאילו ספר כותל. אלא אנשים שגם קראתי מה קורה פה, עד מאוד. לא תגור, כל הקורבנות. כאן, אנחנו ממש מצפון לקודש הקודשים. אפשר פעם עצירה אחת ליד בצפון. אנחנו ממשיכים? כן, שם אנחנו נעצור. לא, במערב דווקא? כן, אנחנו נעצור באזור המערב, בנקודה הכי קרובה לקודש הקודשים. אוקיי? עם שירה, עם שירה. יאללה חבר'ה, שוכו בשני. התחילה המלחמה ונכנסו וכבשו. שכבשו, זה הזמן לתמונה, תהיה פה ואחר כך תהיה נקודה שלישית. כן, אל תחסום אותו. אוקיי, תראה כל הקבוצה, תראה איזה סרוכניה, תתקדם. זו הקבוצה. זה הקבוצות, זה כל קבוצה אחת. צבי, זו הקבוצה. תהיה עם הקבוצה שם. מה, זו לא הקבוצה? לא, הקבוצה שם, מה יש לך? לא, אני לא מבין מה אתה... לא, כי אתה היחידי שנדבק אלינו. מה? הכל בסדר, חג שמח. בוא נמשיך מהקבוצה. איך אפשר לדעת מאיזו קבוצה שייכת למי? כולם לא נראים אותו דבר. כולם נראים דתיים עם כיפה, מה? איך אפשר לדעת? היית איתם, לא? מאיפה אני זוכר את זה? כולם נראים אותו, אני פגשתי אותם רק היום. מה אני? בסדר, עלית מהקבוצה הזאת. זה הבעיות, אתם גורמים לכולנו בעיות במשטרה, ואז אתם צועקים עלינו. לא, בגללו, הוא גורם לכל הצעקות. אנשים ראו אותו, הרגישו בטוחים. שיש, כמו ביבי היום, הוא היה שר ביטחון, אבל הוא הקים יותר ביטחון מראש הממשלה. הוא היה איש שכולם חשבו שבזכותו ניצחנו את מלחמת ששת הימים. הוא בא לפה ואמר לראות, חבר'ה, לא באנו להפריע לכם, לא באנו להריב אתכם, תלכו למעלה. אני אגיד לך מה, זה לא היה חשוב, זה נראה לי התשובה הכי פשוטה והכי נכונה. עכשיו הייתה לך תשובה, עכשיו עשית תשובה. לא, אבל זה אמיתי. לא היו מגיעים להסדר הזה, הם למעלה, אנחנו גם לא היינו מדברים למעלה.
Every day there's just crazy. היה פה כנראה מבנה של המקום, הם עשו פה איזה נסיעה או משהו כזה, ולמעשה כל האזור הזה עשו בנגד, של המקום משקל. זה הכל בנייה משנית, לקחו למעשה מדרגות, אתה רואה מדרגה אחת שהיא בגובה הרצפה. זה הכותל מערבי הישן שהיה של בית המקדש. יאללה חבר'ה, לא לעצור בצד נקודה. לא נקודה שעוצרים מספיק. אסור כנראה לבוא עוד פעם. אין ברירה. הולך מערבה ומזרחה באותו אופן. לעומת בבית המקדש, קודש קודשים היה במערב, וכל מבנה היה מזרחה. אז למעשה, אתה נורא מאחור, נורא מאחור. אנחנו בצד מערב עכשיו של הר הבית. כל השפלשים היה בצד מערב. ולכיוון מזרח, לכיוון השם, היה שם בית המקדש. מה יש חוץ מקודש? זה בית הקודש, הקודש השונות. ויש אחרי זה את הקודש, שזה נקרא גם ההיכל, בזמן שלמה המלך, ששלמה המלך בנה את בית המקדש. וזה יש באמת את זה, זה כאילו סוג של מקום. זה קדוש, אתה יודע. להתקדם בבקשה עם הקבוצה. הנה, עכשיו... בן אדם. אה? Again, you're standing right now in front of God's holy home. You're standing right in front of God's office. This is where זה לא עובד אבל, אין לך סוללה. עכשיו זה עובד. כן, לפני כן לא עובד. מאז שירדנו מהצד השני במדרגות, מכיר הכותל המזרחי. לא, הסוללה החלפתי אותה. סנבר אבל. סנברת אותה. זה בסוף. כן. אני מבקש.
לא למדרגות. צריך עמדה גבוהה יותר, לציין ממנו. לא למדרגות, לא למדרגות. טוב, לא לדחוף אותי, בבקשה. לא, אני מבקש ממך, תרד למטה. אסור לעלות, תבקש. למה? למה? תהיה מהקבוצה בבקשה, אחי. תודה רבה לך. אסור לעלות. חג שמח. זה סעודיה? תודה רבה. בואו. תמונה אחרונה, אנחנו תוצאים חבר'ה, עלה אומר שאפשר לגשת ליד המדרגות. מי זה? עלה, הקצין. אחי, היום אי אפשר. זה מה שהוא אומר. קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו. אל תגיד דברים שלא אמרו לך, בסדר? עלה, שמעתי אותו אומר אישית, הוא אמר לי איזה אישית. עכשיו לא אמר לך. לא, אל תגיד דברים, בסדר? בצד צפון. אוקיי? ממשיכים חבר'ה, בואו נמשיך. איפה עלה? איפה עלה? מי? עלה, הקצין. עלה שם, קדימה. לך אליו, לך אליו. כן. אם אתה לא עושה כלום, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא מה שהיום יצא לך? למה לא ניגשנו, כמו שאמרת, ניגש למדרגות, למה לא ניגשנו? אמרת לי אישי, בצד צפון. עוד פעם, אני לא מבין את השאלה. אמרת לי שנזכה לגשת למדרגות, ליד קודש הכי קרוב לקודש כביכול. נו, לא, זה לא הצד הצפוני, הצפוני זה רחוק, הצד הכי קרוב זה כשהיינו בצד הצפוני, אמרת שנגיע למצב מערב וניגש לשם, אם הבנתי. למה לא ניגש למדרגות? באזור הכי קרוב, למעלה אסור לעלות. לא למעלה, לכלי המדרגות, ליד הגרם המדרגות. אז אסור לי. עשינו עצירה כאן באזור המערבי, הכי קרוב. בסדר? כל הקבוצה עצרה שם כ5 דקות. אתה היית טוב. כל אחד יחליף לו קצת זמן, כל יום, אני לא יכול רגע לפני שאנחנו יוצאים, אליהו מדבר? כולם מדברים. רגע לפני שאנחנו יוצאים, נזכיר שביום ראשון, ט"ז בניסן, היה אמור להיות קורבן העומר, ומאז סופרים לכיוון שבועות את הימים לקראת קורבן שתי הלחם שנזכה. אז מזכירים שהיום 5 ימים בעומר, הרחבן, אורי החתימה, עולים עוד פעם, תתעלה. קח אותי. שמח גם לך. שמח, מועדים בשמחה. תודה, מועדים בשמחה. אתה עולה עוד? אתה עולה עוד? כן. יאללה, לך. חבל על הזמן. יאללה, בבקשה. אתה רואה? ואיזה יופי. אחרונים, סאמר ותגבור. א' כל השאר, אבנר. שמע על ישראל יהיה אירוע אחד. ברוך אתה יהיה מבורך. יאללה, צוף. צפי. צופי, יאללה. נפלת? בכוונה. איפה התגבור שיש לך? חבר'ה, בוא נמשיך. דקה נוספת.